אם כבר להשקיע חכם, אז מול הים. לפתוח כל יום אל מול הגלים המתנפצים. ברוכים הבאים למרינה ויו. מרכז מסחרי חדש הנבנה בצמידות למרינה באשקלון, עיר קיט ונופש לחופו של הים התיכון. פיתוח הסביבה בעיר אשקלון ולאורך חוף הים בפרט הינו ברמה גבוהה ומתבטא בתכנון ובבנייה חכמה, תיירות מגוונת מכל העולם ומקרבה למתחם המרינה, המושך אליו אוכלוסייה רבה ומגוונת בכל ימות השנה. העיר הינה מרכז התרבות של האזור כולו ומגיעים אליה מבקרים רבים מהיישובים שמסביב. מתחם הפרויקט ייבנה לאורך חוף הים ובצמידות למרינה, עם נוף פתוח לים ובנייה איכותית ברמה הגבוהה ביותר. המתחם יהיה מקורה בחציו ופתוח לנוף בחציו השני, עם 11,000 מטרים רבועים של מסחר בבנייה מדורגת לנוף. במתחם יהיו כיכרות ישיבה, מרפסות פתוחות, פיתוח סביבתי עשיר ונוף מדהים עם בריזה נעימה מן הים. חברת אפרידר גאה להציג מתחם העסקים החדש, מרינה ויו אשקלון, מרכז מסחרי על הים.